טוב, אז אחרי שהוספנו את הרכיב שלנו, את המפסק שלנו, ואם נוסיף עוד אז יהיה פה עוד רשימה ארוכה, אנחנו נרצה להגדיר אותו ולשנות ולעשות דברים. בשביל זה אנחנו הולכים להגדרות. בהגדרות הדבר הראשון שיש לנו זה ה-Devices. פה אנחנו יכולים להגדיר אותו. כמו שאמרנו, השם הראשון, המספר, אנחנו קוראים לו זה מפסק ראשי. זה כל הפעולות שקשורות לכל המפסק. לא חשוב אם הוא הדלקה אחת, זה משפיע על כל ההדלקות, או 3 הדלקות, לא חשוב. אנחנו בדרך כלל לא משתמשים בזה, אלא משתמשים בשתי ההדלקות עצמן. אנחנו יכולים להגדיר את זה, ללכת לפה, ולבחור לו אייקון של מנורה למשל, ולהגדיר אותו שהוא מנורות. ההגדרה הזאת של הקטגוריה היא טובה אחרי זה לתרחיש כללי. אנחנו יכולים לעשות תרחיש לכבות את כל האורות, להוריד את כל התריסים. הזאת יש לה משמעות יחסית אם משתמשים בזה הרבה. החלפתי לה את הסמל, בגדול אין פה מה לגעת, רק לשנות או את השם או את המנורה. גם פה אני אשנה את זה למנורה. היא כבר מנורה. סליחה, בשני, פה במטבח. אני אשנה את זה גם למנורה. זהו, אין לנו יותר מזה איזה שהן הגדרות, חוץ מהחדר. אז בואו נראה איך אנחנו מגדירים חדר. יש לנו פה את הסלון, ואנחנו רוצים להוסיף גם מטבח. פה אפשר לרשום שזה קיצ'ן. אין לזה הרבה משמעויות, ואת האייקון, בואו נבחר סמל לאייקון של המטבח. מה מתאים פה? מטבח. יפה, עכשיו יש לנו גם את זה. אפשר לבחור מה יהיה הדיפולט. דיפולט זה שכל דבר הוא יכניס בדיפולט שלו לסלון. הגדרות, דיווייסים. עכשיו יש לנו מנורה שהיא בסלון ומנורה שהיא במטבח, אז זה נשאר בסלון, והמטבח ילך למטבח. אחרי זה בדשבורד, בהתחלה שאנחנו נבוא, יהיה לנו פה את ההפרדה הזאת. כשאני אלחץ פה ידלק למטבח, וכשאני אלחץ על סלון ידלק לסלון. עד כאן ההגדרות של המפסקים בתוך החדרים.